צהריים טובים לכולם. בראשית הדברים אני רוצה להודות לראש המחול, לעמוס ידלין ולאודי דקל, סגנו שהוא מארגן הכנס, על כך שהם הסכימו ואפשרו לנו להציג בפניכם נושא שאיננו עומד במה שבאופן מסורתי נתפס כנושאים המובילים של המחול למחקרי ביטחון לאומי. אנחנו לא הולכים לדבר במושב הזה על הפצצה האיראנית, אנחנו לא הולכים לדבר במושב הזה על הפלסטינים וגם לא על ארצות הברית ועל השפעתה במזרח התיכון, נושאים חשובים ומעניינים לכשעצמם, אלא הולכים לדבר על נושאים שלדעתי, שלי ולדעת חבריי, הם חשובים לא פחות והם קריטיים לא פחות לצורך ההתמודדות שלנו עם עתידנו ועם הביטחון הלאומי שלנו במובנו הרחב. כי אנחנו חושבים, ובמכון מסכימים איתנו, שעם כל החשיבות שיש להתמודדות ישראלית נכונה עם האיומים החיצוניים, יש שורה ארוכה של איומים ואתגרים פנימיים שאולי חומרתם לטווח הארוך היא יותר גדולה אפילו מאשר האיומים החיצוניים. לצורך העניין הזה, אנחנו חברנו עם שר החינוך ומשרד החינוך לפני כמה חודשים, מתוך כוונה לחשוב ביחד על הנושא של חינוך, חוסן חברתי וביטחון לאומי, על תפיסה משלבת ומעודכנת שאמורה לחבר את הדברים האלה אחד לאחד. לצורך העניין, שיתפנו פעולה בצורה מצוינת גם עם אנשי משרד החינוך וגם עם מה שנקרא המועצה לרוח האדם בחינוך, מיסודו והנהגתו של פרופסור ישעיהו תדמור וכן של פרופסור יערה בר-און ואחרים, אתם רואים את הרשימה שלהם כאן מצד ימין, על מנת לנסות ולחשוב ביחד מה אפשר לעשות על מנת לקדם את הנושא שעליו אנחנו מדברים. חשיבות העניין של החיבור והחוסן החברתי והביטחון הלאומי משתקפים בצורה מיידית מהעוגה שאתם רואים בצד שמאל, שלמעלה מ-41%, לדעתי הרבה יותר מכך, של התקציב שלנו ל-2013, וכך כבר הרבה שנים, מושקע בשני הנושאים האלה, בשתי המערכות האלה, ואנחנו חשבנו שאולי נכון למצוא דרכים על מנת לחבר ביניהם, בין הביטחון לבין החינוך, על מנת לקדם את הביטחון הלאומי של מדינת ישראל. המטרה שלנו במושב הזה להציע חיבור סינרגטי ברמה הקונספטואלית וגם, אני רוצה להדגיש, ברמה המעשית בין החינוך לביטחון הלאומי, לחבר ולהתאים את ההקשר הזה לנסיבות ולאתגרים הפנימיים והחיצוניים של מדינת ישראל, להשאין את החיבור הזה בין חינוך לביטחון על תפיסה שאנחנו רוצים להציע אותה היום של חוסן חברתי, מה שנקרא באנגלית societal resilience, ובאופן קונקרטי לייצר הסכמה עקרונית בעיקר עם משרד החינוך ועם שר החינוך על מנת שנוכל לקדם יחד תוכנית לאומית למערכת החינוך בעניין זה. כפי שאמרתי קודם, ביטחון זה לא רק צבא, ביטחון זה לא רק כוח ולא רק יכולת של התמודדות עם איומים חיצוניים. יש כאן כמה ציטוטים, אחד מהם משר החינוך עצמו לפני חודש, שמנסים ללכת איתנו עם החשיבה שיש נושאים חשובים מאוד בתחום החברתי שלנו, שהחינוך יכול וצריך לעסוק בהם, שקידומם והעצמתם בתוך המערכת שלנו בישראל ישפרו את הביטחון הלאומי שלנו במובנו הרחב. אני רוצה להזכיר לכם את המילה חוסן ולדבר עליה קצת בהרחבה בפגישה שלנו עכשיו. אתמול, במשך היום, אני ספרתי 33 פעמים שבהם מוזכרה המילה חוסן. אפילו דיוויד פטריאס, שהוא דיבר על, הנושא המצרי, הוא דיבר על resilient policy בהקשר של המדיניות האמריקאית כלפי מצרים. השימוש במושג חוסן הוא שימוש תדיר, פופוליסטי, ולדעתי בלתי מדויק בעליל. בכלל המילה חוסן היא מילה קצת מטעה, ולכן אני רוצה לבקש מכם, לפחות עכשיו, בפגישה הזאת, שאני אוכל להשתמש במילה הלועזית resilience. חוסן זה אומנם מילה תנכית, אבל פירושה, מי שלא יודע, זה פשוט אוצר.
והכוונה איננה בדיוק לעניין של אוצר, אלא הכוונה היא, כפי שאני אנסה להגדיר קודם, זה מה שכתוב כאן למטה, זה יצירת סיטואציה שבה במצבי משבר, המערכת שנמצאת במשבר, תהיה לה באופן אינרנטי, באופן עצמאי, גמישות תפעולית שתוכל לצאת מהמשבר מהר ככל האפשר. אנחנו מדברים, כשאנחנו מדברים על חוסן לאומי, גם על חוסן חברתי, שזה הנושא העיקרי שנדבר עליו היום, אבל גם על חוסן כלכלי וחוסן תשתיתי, שהשילוב ביניהם הוא זה שיביא או מביא לחוסן לאומי במובנו הרחב. ובכן, מה זה חוסן או resilience, ובעיקר בדגש שאני אדבר עליו היום, ברמה החברתית. ובכן, ההגדרה שאני רוצה להציג בפניכם היום, אני מקווה שאתם תאמצו אותה, היא יכולתה של מערכת, כל מערכת, ולענייננו, קהילה, חברה, ואם תרצו, לאום, להגיב בצורה גמישה, ואני רוצה להדגיש את המילה גמישה, לנזקיה של הפרעה קשה, תוך שימור ליבת הייעוד של המערכת, והכי חשוב, להתאושש ממנה במהירות הרבה ביותר, מה שנקרא בשפת לועז bouncing back, ולחזור לתפקוד יהודי מלא, מהר, או אף תפקוד יהודי משופר. החוסן החברתי איננו נתון קבוע, אני רוצה להדגיש את הנקודה הזאת. ניתן וצריך להעצים אותו ולחזק אותו על ידי פעולה מתוכננת, מתמשכת ומקדימה, הנוגעת בשורשיו ובגורמים המשפיעים עליו. תנו לי כאן לשתף אתכם באיזשהו סרטוט שאני מקווה שיסביר את מה שאנחנו, על מה אנחנו מדברים. מקווה שאתם רואים את האדום שלי. ובכן, יש לנו כאן איזושהי, כל מערכת מתפקדת בתפקוד נורמטיבי מסוים ביומיום, הכל לכאורה בסדר, ואז פתאום מגיע מה שנקרא ההפרעה. ההפרעה יכולה להיות הפרעה מן הטבע, הפרעה מידי אדם, הפרעה חברתית, הפרעה חיצונית, הפרעה כלכלית, כל משבר לענייננו נקרא הפרעה. לאחר מכן, תמיד, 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 ההפרעה, אם היא הפרעה רצינית, תגרום לצמצום ביכולות התפקוד של המערכת, של כל מערכת. והשאלה הגדולה שאנחנו שואלים היא, באיזה מידה הצמצום התפקודי הזה, או ההפרעה הזאת, אפשר יהיה להתאושש ממנה, וכמה מהר אפשר להתאושש ממנה ולחזור בחזרה לתפקוד קודם. אנחנו רואים בעיקרו של דבר שלושה סוגים של התאוששויות, או bouncing back כאלה. האחד, מה שנקרא V-shape, שהוא קצר יחסית, הזווית חדה, ויש מהירות גדולה של התאוששות, ואפילו, כמו שאני רואה כאן בצהוב, bouncing forward, שיפור תפקודי במערכת תוך כדי למידה. יש מערכות אחרות שהמערכת מתאוששת בצורה של U, הרבה יותר לאט, אבל בסופו של דבר מתאוששת ומתאזנת על ה-bouncing back level, אבל יש גם מערכות, אנחנו מכירים את זה, גם חברתיות וגם כלכליות וגם תשתיתיות, שאכן, כתוצאה מההפרעות הללו, נופלות ויש להן L-shape, הן אינן קמות בחזרה. המטרה שלנו, רבותיי, היא לייצר מצב שבו החוסן שלנו כמערכת, שהקהילות שלנו כמערכות, יהיו כמה שיותר V-shape, כמה שיותר יאפשרו התאוששות מהירה וחזרה לתפקוד משופר של המערכות הנפגעות. יש כאן שקף שמראה שהחוסן הוא מושג שהוא קיים בהרבה מאוד תחומים, למשל כאן שקף שאנחנו קיבלנו אותו משפי, זה מערכת השירות הפסיכולוגי הייעוצי של משרד החינוך, שמראה שישראל בתחום של החוסן הנפשי של התלמידים נמצאת במקום לא טוב, כלומר שאפשר וצריך לשפר אותו. אתם רואים את זה בהשוואה למדינות כמו סין, ממוצע OECD, או אף ארצות הברית ומדינות רבות אחרות. אנחנו מכירים כמה גורמים שמעצבים את החוסן החברתי. בראש ובראשונה הייתי אומר, אוכלוסייה מחוזקת, הון אנושי גבוה, הון חברתי גבוה, גם אישית, גם קהילתית, ערכית ותרבותית, וגם כלכלית. כאשר אנחנו יודעים ומכירים שפערים חברתיים, פערים חברתיים כלכליים, אי שוויון, בין קבוצות שונות באוכלוסייה מסכנות את החוסן החברתי ואת היכולת של התאוששות של חברה בזמני משבר. באופן קונקרטי אנחנו מכירים ארבעה גורמים עיקריים שמעצבים את החוסן: תחושה של הזדהות, לכידות ואימוץ מטרות משותפות,
שייכות לקהילה, לציבור, לעם, פעילות ומעורבות של החברה, מנהיגות מכילה, מה שנקרא באנגלית inclusive leadership, ואחראית, ולא פחות מכך, אמון של הציבור בקהילה, במנהיגות או במנהיגויות שלהם לסוגיהם. וכמובן, היערכות מקדימה להפרעות רלוונטיות, ואנחנו יודעים בדיוק מהם ההפרעות שעלולות לפגוע בנו. הטענה המרכזית שלנו בעבודה שלנו הזו היא שאין כדור הצעיר שנמצא בבתי הספר, במערכת החינוך שלנו, מגיל צעיר ועד גיל 18 ואולי גם באוניברסיטאות, אין יותר מתאים ממנו להטמעה מערכתית פעילה של תפיסת החוסן של מרכיבים אלה, ואנחנו חושבים שעם תפיסת חינוך מעודכנת אנחנו יכולים לקדם את הביטחון הלאומי שלנו בצורה ברורה. לצורך העניין, פרופסור יערה בר-און, נשיאת מכללת אורנים, תסביר מה אנחנו חושבים לגבי אותה תפיסה חינוכית מעודכנת, רלוונטית לענייננו. יערה, יש לה PhD מאוניברסיטת תל אביב בהיסטוריה חברתית, היא פרסמה 3 ספרים בנושא של נשים ותפקידן בהיסטוריה, היא בוגרת מכון מנדל למנהיגות חברתית, ועמדה בראש, עמדה בראש מערכת במשרד החינוך של יישום תוכנית שנהר וקרמיצר. יערה, בבקשה.